הלוחמים שלנו נלחמים במרחב מורכב ללחימה. אזור כמו חאן יונס הוא גם אזור צפוף, גם אנחנו מאתרים את תשתיות הטרור, במיוחד בתת קרקע. אנחנו עובדים חזק מאוד בתת קרקע בחאן יונס, הרחבנו שם את כוחות ההנדסה, יש לאוגדה הזאת כמות חטיבות יותר גדולה מהכמות הרגילה של אוגדה 98, והפעילות הזאת מאפשרת, ואנחנו גם נרחיב את יכולות האוגדה בימים הקרובים. Talkers met now today in this private conversation. The private conversation, I did not ask for ceasefire. ביבי ביבי תתפטר, לא רוצים אותך יותר. ביבי ביבי תתפטר, לא רוצים אותך יותר. ברגע שאשתחרר, אני יוצא לזעוק נגד האחראים למחדל העצום הזה, להפקרות הזו, ובראשם ממשלת ישראל ובנימין נתניהו.